בסרטון הזה אני רוצה בעצם להתחיל מהבסיס של בעצם מה אנחנו צריכים, לאן אנחנו צריכים לכוון כשאנחנו באים מתוך מקום של פרילנסר עם כישרון, שרוצה בעצם לפתח את עצמו למקום שהוא יותר של עסק. עסק אבל שיהיה בדמות שלי ושיהיה מחובר לדבר שבעצם אני רוצה להביא. אז יש בעצם שני מקומות שאני ככה בעצמי עברתי איתם איזושהי דרך מסוימת, ואני חושב שאני לא יודע אם זה מתישהו נגמר, אי פעם נגמר, אבל שני המקומות האלה הם בעצם מקום אחד שהוא יותר נקרא לו של אמן, והמקום השני הוא של יזם. עכשיו, האמן בעצם מה הוא רוצה, מה הוא מחפש? הוא רוצה להביע את עצמו, הוא מחובר לאיזשהו יופי שקיים שם בחוץ, שמתחבר לאיזשהו מקום ייחודי שבתוך הבן אדם, וזה הדבר הזה שרוצה לצאת החוצה, מתוך הבן אדם. מצד שני, אנחנו חיים בעולם שהוא עולם חומרי, עולם שבסוף אנחנו גם צריכים להתפרנס, וחלק מהעניין זה להבין איך הדבר הזה שאני בעצם מוציא מתוך עצמי, איך הוא נותן ערך לקהל מסוים, ואיך הדבר הזה גם אפשר לשכפל אותו ולגרום לו לפעול בצורה שחוזרת על עצמה, וככה בעצם נוצר עסק, כן? שאני מצליח למכור איזשהו משהו בצורה עקבית, שנותן ערך לאנשים, ואז בעצם אני יכול להגדיל ככה את הקהל שלי. עכשיו, החיבור בין שני המקומות האלה הוא לא דבר טריוויאלי, כן? לדעתי. כי יש לצורך העניין אנשים שהם מתמקדים נטו בפן הכלכלי, ואז כזה לא אכפת להם בכלל מה הם מבטאים, איך זה קשור אליהם, אכפת להם רק לעשות משם כסף, ואז הם מתמקדים בעיקר בשוק, ומה בעצם מה הם יכולים למכור. מצד שני, אנשים שהם יותר אמניים, אז הם הרבה פעמים מתעסקים בתוך הדבר הזה שהם רוצים להביע, ולא בטוח שהדבר הזה הוא באמת בסוף אפשר למכור אותו. אז צריך להבין איך מחברים בין שני הדברים האלה. המסקנה שלי, דרך שאני עשיתי, זה תבוא או תבואי ממוקדים באיזושהי יחידה שאותה אתם מציעים במחיר שהוא מאוד משתלם, מה שקוראים לו הצעה שאי אפשר לסרב לה, אנשי שיווק, אבל ההבנה של זה היא די פשוטה. זה בעצם אתם מוכרים איזשהו משהו שהוא מיוחד בתוך השוק שלכם, בתוך התחום שבו אתם עובדים, משהו שיש בו איזושהי ייחודיות, זה בעצם מחובר לדבר שהוא אתם ביחס לכלל, וגם שהדבר הזה יהיה מחיר. בשביל שהוא יהיה מחיר, אתם צריכים למכור אותו במחיר שיהיה מאוד מאוד אטרקטיבי. אחר כך נדבר על הדרך, איך מגיעים לקהל וכל הדבר הזה. אבל קודם כל זה הפיצוח, לעשות את העבודה הזאת של המחקר, של איך אני מפתח מוצר או שירות שהוא יביא את הביטוי הייחודי שלי, ויחד עם זה שהוא יהיה מאוד מאוד אטרקטיבי לקהל שלו אני רוצה למכור את זה, ואז אם אנחנו מצליחים להגיע למצב שאנחנו נכנסים לאיזושהי מסה של עבודה, משהו שאנחנו מביאים ממנו עוד ועוד ועוד פרויקטים, או שהמוצר עצמו שאנחנו מוכרים, אנחנו צריכים למכור אותו בצורה שיטתית, מתוך הדרך, מתוך התנועה, אז בעצם מתגלה לנו ככה, היקום מגלה לנו יותר דברים בשביל להבין איך לשפר ולשכלל את זה ככה שזה גם יהיה עוד יותר הביטוי האישי שלנו, ויהיה עוד יותר כלכלי. אבל קודם כל, העצה שלי זה למצוא את הדבר המקופסל הזה, הדבר האחד הזה, שאנחנו יכולים למכור אותו גם שיהיה מיוחד וגם שיהיה מחיר.